ואנחנו נעבור למרצה הבא, שזה ידידנו דוקטור יוסף עומר, שהוא עומד בראש התואר שני ללימודים אורבניים באוניברסיטת אל-קודס, עומד בראש החוג לג'רוזלם סטאדיס, בין היתר אדריכל מוכשר מעין כמוהו, ואני חושב שהדברים שלו יהיו חשובים ומרתקים. the floor is yours. שלום. אני לא יודע בדיוק מה התפקיד שלי. אני קיבלתי את התוכנית, לא באנגלית, רק בעברית. מצפים ממני לדעת עברית, אבל כאן, רוב האנשים כאן לא יודעים ערבית, ואם אנחנו באמת מאמינים שאנחנו צריכים באמת לשתף פעולה, כמו מכון ורניר, כדאי באמת שנעבוד יחדיו, אבל תמיד מצפים מאיתנו להשתלב בחוקים הישראלים וללמוד עברית, ולא ההפך. ואפילו כשמדברים על בין בנייה ואישורים, החוקים הישראלים לא מכבדים את הצרכים הפלסטינים, והם מעוצבים ומתוכננים לאורבניזציה מסוג אחר, יותר בנייה של סבורביה ו... להחרים כל מיני דברים וגם להוציא... או שוב להחרים בעלות או את המטריקציה של בעלות מבחינת משפחות וחמולות, לחתוך הכל לחתיכות קטנות ואז למכור הכל בשוק, וזה בלתי אפשרי באזורים שלנו, מכיוון שלנו יש תנאים אחרים באזורים הפלסטינאים. ודווקא, אבל חוקי התכנון וגם חוקי העירייה עדיין לוקחים תמיד את הערוץ הזה, כמו שאמר קודמי. יש כאן כל מיני טריקים, כלומר העירייה אומרת שהם מיישמים את החוקים, אבל הם לא מצייתים לכל מיני חוקים, מכיוון שהם בוחרים דפוסי התנהגות והתפתחות מאוד מסוימת שמתאימה לה, והחוק מכבד שוב בנייה מסיבית, ושוב זה קשור גם להתנחלות. סליחה. אז אולי היה כדאי שהיה שומע את החלק הראשון. אני דיברתי על עירייה שיש לה חוקים ויש לה תקנות שמכבדים את דפוסי ההתפתחות הישראלים ולא לוקחים בחשבון את דפוסי הפיתוח הפלסטינאים ואת חוקי הבעלות שלהם. אז אני באמת, אני אגיב למה ששמעתי, אני לא הכנתי הרצאה מיוחדת. אנחנו בדרך כלל, אנחנו הפלסטינאים, בדרך כלל שאנחנו מגיעים, אנחנו איכשהו מתלוננים על מה שקורה, ואני חושב שהפרופסור סקוט כבר הסביר הכל ותיאר הכל, ואין טעם שאני אחזור על מה שהוא אמר, אבל אני רוצה גם להדגיש משהו נוסף, משהו שאמר דווקא פרופסור מוצקין, מכיוון שהריבונות צריכה להתייחס לכל אחד באופן שווה, וזוהי בעיה, מכיוון שאנחנו לא מרגישים שהקהילה הפלסטינאית קיבלה יחס שווה, ואפילו לא שמים על הקהילה הזאת. אני זוכר שקראתי את ההקדמה של אותה תוכנית בנייה, Jerusalem 2000, ירושלים 2000, ונאמר שם במפורש שעיריית ירושלים אמורה לשמור על האיזון הדמוגרפי בעיר ולהגביר את האוכלוסייה היהודית ולהגביל את גדילתה של או צמיחתה של האוכלוסייה הפלסטינאית. יש כאן הצהרה פומבית, הם לא מסתירים זאת, ולכן הגישה הפרטיזנית הזאת כבר שזורה באידיאולוגיה ובמדיניות של העירייה וגם בפעולות שלה. במובן הזה אני זוכר שב-1993, אחרי שנחתמו הסכמי אוסלו, אני הייתי אותם אנשים אופטימיים שחשבו, כן, אנחנו נשתף פעולה, אנחנו כבר עייפנו מהקונפליקט, מהסוכסוך, אנחנו באמת עביד אחד בשני בגובה העיניים, ובאמת נתחיל לבנות ירושלים שיכולה להיות עיר הבירה של שני העמים. אני אפילו כתבתי, באותו הזמן כתבתי מאמר,
שבו נאמר ששוב מדובר בעיר פתוחה ועיר הבירה של שתי מדינות. והיום אני מסתכל על זה ואני אומר לעצמי, הייתי כל כך נאיבי, אבל אז ממש האמנתי, אני באמת האמנתי שאנחנו נכנסים לאיזה תהליך של יישוב סכסוך, ואנחנו פתאום מגלים היום שלמעשה אנחנו נמצאים באיזה תהליך של ניהול סכסוכים. וזה מחזיר אותי לשאלה של פרופסור סקוט, האם אנחנו זקוקים לאסון כדי באמת להגיע לתובנות או לפתרונות מסוימים, או האם אנחנו באמת יכולים להיות בעלי חזון ולנסות להגשים את אותו חזון ולשאוף לשלום? הדבר הזה לא קרה. אני מרגיש שמאז תקופת אוסלו ועד עתה, כל מה שקרה זה היה איזה ניהול, ניהול של הסכסוך, כלומר... ההנהגה הישראלית גירשו את ההנהגה הפלסטינית ואת האוריינט האוס, שהם אין איזה מנהיגות או עיריית צללים כביכול בירושלים, שבעצם הם אין הבסיס למדינה דו-לאומית. אנחנו איכשהו ניהלנו את העניינים שלנו בקהילה הפלסטינית בעיר, ואנחנו איבדנו את זה. אז למעשה הסכסוך התחיל באמת, שוב, מה ראינו? ראינו עירייה ישראלית, ממשל ישראלי נגד העם. ואלו למעשה הטקטיקות של התנגדות. בדרך כלל כוח מחליט מה תהיה האסטרטגיה, והעם איכשהו מתמודד עם טקטיקה. אבל באורבניזם, אורבניזציה, וכאשר מדובר בבנייה, ובדיור, אנחנו שמנו לב שכאשר בונים בלי אישור, זה הפך להיות טקטיקה של התנגדות. אנשים ממש מחויבים לזה. ולכן הייתי קורא לזה התנגדות דרך הקיום עצמו, מכיוון שאין לנו אפשרות אחרת. אז שוב, חישוב מאוד פשוט. אנחנו, הפלסטינים, כלומר, הם מוגבלים ל-13% מכל... כל האזור, כל האזור המסופח, שוב, של אותה הגדה המערבית, מעבר לקו הירוק, כלומר, אותם 13% הם בערך 9 קילומטרים מרובעים, אם שוב ניקח מספר, הם באמת 40% אמרנו שהם באמת יוצאים לשירותים ו... תעסוקה, אנחנו נשאר עם 5 קילומטרים מרובעים, ואם נחלק את זה ל-350,000 תושבים פלסטינים בתוך 5 קילומטרים רבועים, פירוש הדבר שעל מנת לתת דיור לכל הפלסטינאים שחיים בעיר הזאת, אנו זקוקים אנחנו צריכים שיהיו 70 דיירים בחדר אחד. האם יש אדריכל שיכול לעשות זאת בצורה פשוטה? בלתי אפשרי. פירוש הדבר שכבר מההתחלה אין אפילו כוונה להעניק דיור לפלסטינים במזרח ירושלים. מבחינת תכנון זה לא עובד. מדובר במגדלים רבי קומות, בגורדי שחקים. אפילו באופן סכמטי אנחנו נזדקק למגדלים בעלי לפחות 7 עד 8 קומות, לפחות אפילו 10 קומות זקוקים לחניונים. אנחנו נצטרך לבנות גם חניונים תת-קרקעיים. מדובר בפרויקט אדריכלי מאוד מורכב, ואני חושב שרוב האדריכלים מודעים לכך, ולכן יש לנו מין אקסודוס נגדי, כלומר של פלסטינים שיוצאים מעבר לקו העירוני של ירושלים ומחפשים דיור באבו דיס, אל עזריה או ברמלה. הדבר הזה גם משתקף במחירים. בירושלים אני נחשב כמישהו מהמעמד הבינוני, אני מרצה באוניברסיטה, אני לא יכול לקנות דירה בירושלים, זה בלתי אפשרי, אבל אני יכול לקנות דירה באבו דיס. אבל אם אני אקנה דירה באבו דיס, שוב, בערך שווי של $50,000, בירושלים זה יעלה לי $500,000. שימו לב לפרופורציה. ובירושלים אין לי הלוואות, אין לי, שוב, בשביל לקנות בית זה גם כל התמיכה מסביב, תמיכה פיננסית מסביב והתשתית מסביב של תמיכה, אין לנו את זה בכלל. הבנקים הישראלים לא יממנו דיור או הלוואות במזרח ירושלים. כמובן, כן, יש לפעמים תנאים מסוימים, בעלות מסוימת, אפשר לפתור, אבל אין כרגע דוגמאות למימון.
במזרח ירושלים. הבנקים הערבים בגדה המערבית לא יכולים לעבוד בירושלים, בגלל כל מיני, בגלל ההפרדה המשפטית וכולי. לכן אנחנו חייבים לצאת מן העיר. בנוסף לכך, באותם אזורים שנמצאים בעיר, תחת הראייה הפלסטינית, כמו כפר עקבה, שהם עבר לגדר ההפרדה, אותם מפקחים עירוניים לא יכולים להגיע לשם, מכיוון שהם צריכים להגיע עם אנשי צבא וביטחון וכו', ולכן שם אנחנו באמת רואים שם מגדלים, כלומר בניינים עם הרבה מאוד קומות, אבל אין שם שירותים, האיכות מאוד ירודה, ואותם אזורי תפר בין רמאללה לבין ירושלים, לא רק שהם שם בגלל שהדיור שם זול יותר, אלא מכיוון שישנם עניינים נוספים שלמעשה תומכים באותה יציאה מירושלים של אותם פלסטינים, במיוחד חוק של מרכז אחים, Center of Life Law, מדובר גם בחוקים חברתיים פלסטינים, גם אם הם נישאים וכולי. למשל, סטודנט מביר זית שמתאהב במישהי מרמאללה, אסון. אסון, אין איחוד משפחות. אתם יודעים שהדבר הזה כבר נפסק לפני 10 שנים על ידי משרד הפנים. אז אם אתה מתאהב עם מישהי מרמאללה, ומישהי מרמאללה, פירוש הדבר שאתה חייב לגור בכפר עקב. בכפר עקב אתה נמצא על אדמת ירושלים, אוקיי? לפחות מבחינה של החוקים הישראלים, משלמים ארנונה, ולכן לפחות ב-20 השנים הבאות תוכל להוכיח שאתה למעשה חיית בירושלים, אבל הם מעבר לגבולות העירוניים. אותם אזורים, אגב, אנחנו נדבר כמובן, נגיד, על שוק התעסוקה. רמאללה, יש לה, יש לה מקומות עבודה, לא במזרח ירושלים. שוב, אפילו לעבור את המחסום בקלנדיה, את מעבר קלנדיה, זה קשה ביותר. ולכן יש נוצר לחץ, ולכן יש צורך בדיור באותם אזורים. אלו דוגמאות מעטות להראות לנו כיצד החיים השגרתיים, חיי היום-יום, משפעים על כל התחומים האלה, ודוחפים אותנו לגישה מסוימת, או להתנגדות, אם עלי להשתמש במילה. וכפי שאמרתי קודם, אם נצא מהתחום, כמו שאמר מאיר, אז צריכים לחלק את העיר. ועד שהיא לא מחולקת, בואו נשתף באולה. אבל זה לא צריך להיות כלל, הרי כבר מההתחלה, כבר מאמצע שנות ה-90, היינו צריכים לחשוב על בנייה של בירה משותפת לשני עמים. היה צריך להיות באמת שיתוף פעולה בין ישראל לבין המנהיגות הפלסטינית, גם בתחום הדיור והבנייה, כדי שנוכל בעתיד לבנות עיר שיכולה לשתף פעולה. אפשר גם שיש שתי עיריות ששתיהן כפופות לאיזה ארגון על או עיריית על ששולטת על שתיהן, אבל הדבר הזה לא קרה, והעירייה הישראלית באמת ניצלה את ההזדמנות ובאמת התייחסה לירושלים כעיר שאי אפשר לחלק אותה, אבל אפשר לראות שהיא מחולקת גם ברמה של שירותים, גם ברמה של התשתיות, גם ברמה, אפילו כשמסתובבים ברחובות, אפשר לראות שאצלנו יש המון בורות במזרח ירושלים, אפשר לראות שהאשפה לא נאספת מדי יום, או שיש איזה קונטיינרים ענקיים, אצלנו יש את הצפרדעים ענקיים, ובצד הישראלי יש את מחולי האשפה יותר קטנים. אגב, בשואפת היה לנו את זה, אבל פתאום אנחנו גילינו שהם למעשה לקחו את כל המחלים הקטנים יותר והחליפו אותם בצפרדעים ענקיים שהם פתוחים, ואותם צפרדעים או מחולות ענקיות למעשה גורמות להמון לכלוך, תמיד מלוכלך בצד הפלסטיני. למה אני אומר לכם את זה? מכיוון שאי אפשר לסגור את אותם צפרדעים ענקיים, ומה לעשות? ועכשיו הלכלוך, האשפה הזאת כל הזמן יוצאת ונזרק את החוצה, ולא אוספים אצלנו השפעה בתדירות גבוהה, ואנחנו מרגישים את זה מדי יום ביומו, ומה לעשות? לא משתפים איתנו פעולה. אבל שוב, אנשים הם כמו ספוגים.
מה קורה עם הפלסטינים? הייתי אומר ככה. אנחנו, יש לנו אלימות מסוג אחר. יש כמה סוגים של אלימות. יש אלימות אדמיניסטרטיבית, יש חוסר שירותים, זה סוג של אלימות. בתי ספר גרועים, זה סוג של אלימות. יש המון סוגים של לחץ שאיתם אנחנו צריכים להתמודד. אפילו העובדה שאי אפשר באמת לבקר את המשפחה, או אי אפשר להפוך את הצד שלך לחוקי, זה סוג של לאומית, ואנחנו צריכים באמת למשל לעזוב את העיר מכיוון שאני, שהתחתנת עם מישהי ממקום אחר, או אם התחתנת עם מישהי מירושלים או ממישהו מאיזו עיר אחרת, זו בעיה. בני נוער שלא, או אנשים צעירים שלא מוצאים דירות מכיוון שהדירות כל כך יקרות, עוזבים את העיר. אז שוב, נכון, החיילים כבר לא נמצאים שם, החיילים נכנסים לאותם אזורים, עושים מה שהם עושים, אבל איך אפשר באמת לכבוש עיר? דרך תכנון עירוני. תכנון עירוני זה איזה פעולה של כוח ושל שליטה, וכך משתמשים בו כדי לעשות מניפולציה על הדמוגרפיה. ואנחנו פספסנו את ההזדמנות, החמצנו את ההזדמנות כבר מתקופת אוסלו, כדי באמת ליצור דפוסי התנהגות משותפים וכללים משותפים שיכלו לפתח את המנהיגות הפלסטינית, גם ברמה הפוליטית, גם ברמה העירונית, כדי לצעוד צעד אחר צעד כדי לבנות מעין עיר פתוחה עם דו-קיום. מה שעכשיו רואים זה אסון. זה לא מספיק לומר, מה קורה עכשיו, זה נורא, והיינו צריכים לשאול את עצמנו, מדוע, איך אנשים יתדרדרו לרמה הזאת? אפשר תמיד למצוא פתרון פשוט ולהגיד, הם מוסלמים, הם קיצונים, הם עושים כך וכך וכך, אבל אנחנו, שוב, אלו תשובות מאוד פשוטות וקלות מדי. כדאי לחשוב בצורה קצת יותר עמוקה. מה גרם לכל המתח הזה שאנחנו רואים סביבנו כרגע? אני מאמין שמדובר בקשיים יומיומיים, שאיתם צריכים הפלסטינים להתמודד. בסופו של דבר יש כאן סטנדרטים כפולים, יש סטנדרטים כפולים לכל מיני דברים, גם כאשר מדובר במתנחלים למשל, שהם יכולים באמת לטעון שיש להם בעלות על נכסים מסוימים בירושלים, והפלסטינים לא יכולים לטעון כך. אפילו באותה תוכנית אב של ירושלים, באותם אזורים ירוקים יש סטנדרטים כפולים, יש אפליה, אותם אזורים סביב ירוקים, אזורים ירוקים סביב אזורים פלסטינים, הם תחת קטגוריה, הם טבועים בחוק כדי לשנות את אותם אזורים, זקוקים לתהליכים מאוד סבוכים, אבל אותם אזורים ירוקים סביב העירייה, זה אזורים פתוחים, וזה כבר תחת קטלוג אחר, זה תחת כותרת אחרת. אזורים בלתי מתוכננים שאותם אפשר אגב לבנות בצורה קלה יחסית. מבלי, וברגע שמישהו מגיש איזה תוכנית, העירייה יכולה לאשר וזה הרבה יותר קל. ולכן כל הרחבה של ההתנחלות שראינו לאחרונה, אני מניח שמדובר באותם אזורים, ואילו הפלסטינים עדיין תקועים באותם אזורים שמוקפים בחגורות או אזורים ירוקים, שמגבילים אותם ולא מאפשרים להם לבנות ולהתרחב, והדבר הזה מציב קשיים מאוד גדולים בחיי היום-יום. וכמובן שהדבר הזה משתקף גם ברמה האורבנית, והדבר הזה יוצר הרבה מאוד מתח, ואין לי מושג איך אנחנו נוכל לגשר על כל הפערים האלה. תודה רבה. Are we going to bridge them? Thank you very much. תודה רבה לדוקטור יוסף עמר, דברים כדורבנות. תודה רבה לדוקטור יוסף עמר. מאיר תורג'מן, שהוא גם סגן ראש עיריית ירושלים, והוא גם יושב ראש הוועדה המקומית לתכנון ובנייה, הוא האיש הנכון, האיש המתאים ביותר, להשיב על השאלות, על הדברים הקשים שאמר יוסף עמר. ובגלל מעמדו והידע שלו, ניתן לו עכשיו הזדמנות לדבר, ואחר כך אולי אפילו גם להגיב לדברים שאתם תאמרו לקראת הסוף. תודה. ערב טוב לכולם. אכן מאיר הציג אותי. אני יושב ראש הוועדה לתכנון ובנייה
סגן ראש העיר, ממלא מקום ראש העיר. האמת היא שכיושב ראש הוועדה לתכנון ובנייה אני מכהן רק כחודשיים. לפני כן הייתי ממלא מקומו של יושב ראש הוועדה, כך שגם הייתי בתוך העניינים. שמעתי דבריו בקשב רב של דוקטור יוסף, ויש מלשון המעטה, אני אומר, אי דיוקים בעובדות. בתפקידי הקודם, לפני שנכנסתי לתפקיד של יושב ראש הוועדה לתכנון ובנייה, במשך כשנתיים האחרונות הייתי מחזיק תיק המנהלים הקהילתיים. מי שלא יודע, בכל שכונה בעיר יש מנהל קהילתי. למעשה זה גוף נבחר על ידי התושבים, שהוא מנהל את השכונה. הוא זה שעומד מול העירייה, הוא זה שמנהל את כל העניינים של השכונה מול העירייה, על פי הצרכים, על פי הבקשות. ולמה אני דווקא מתחיל בזה? כי המנהלים הקהילתיים בירושלים הם עצמאיים, יש שם אנשים שהתושבים עצמם בוחרים אותם, והם בדרך כלל גם מייצגים את הבעיות של השכונה. איך אפשר ביד אחת לבוא ולומר שמקפחים את התושבים בירושלים, לא נותנים להם משאבים כמו שנותנים במערב ירושלים? ואני אתן לכם שתי דוגמאות שקרו לאחרונה. במנהל קהילתי צור בחר, שפשוט הרים ראש ונמצא בקשר מצוין עם העירייה. אנחנו לפני כשנתיים בנינו שם מנהל קהילתי חדש בעלות של $3 מיליון, ומישהו מהתושבים שם כעס מאוד למה הנהלה בצור בחר משתפת פעולה עם העירייה, ולילה אחד שרף את המנהל הקהילתי. אז לבוא ולומר, אנחנו לא מקבלים, לא נותנים לנו, לא עושים עבורנו, צריך לבדוק את הדברים יותר לעומק. כשאני אומר, או שדוקטור יוסף טען שבמזרח ירושלים לא מקבלים שירותים, אני רוצה לתת להם שירותים. אני רוצה לתת למזרח ירושלים שירותים, אבל שמסעית של זבל נכנסת לשכונה במזרח ירושלים, היא לא יוצאת משם בשלום. אני בא לתת שירותים, אני בא לאסוף את הזבל. שפקחים נכנסים פנימה כדי לשמור על החוק, לשמור על חוקי הבנייה, ואני לא יודע מי מכם צפה בטלוויזיה לפני מספר חודשים, מה קרה לשני פקחי בנייה שהעזו להיכנס לסילואן, בשלום הם לא יצאו משם. אז יותר מאשר הפרה רוצה להניק, או העגל רוצה לינוק, אנחנו מעוניינים מאוד לתת שירותים, ואני לא אומר את זה כמליצה. אפשר לבדוק את העובדות, מנהלים קהילתיים שמשתפים, שרוצים להיות חלק מהעיר הזו, מקבלים שירותים. אני לא יודע אם דוקטור יוסף בדק כמה בתי ספר נבנו בחמש שנים האחרונות במזרח ירושלים. כמה טיפות חלב, כמה גני ילדים, כמה מתנסים, כמה מגרשי כדורסל וכדורגל. אני אתן מספרים. כמה כיתות חסרים? חסרים המון. אני אתייחס. ולא, זה שקר מה שאת אומרת. זה מה שראש העיר אומר? זה לא נכון. אתם רוצים שאני אגיב ואני מוכן לענות. חסרים, ראש העיר אמר, ראש העיר אמר. בוא נתאפק ונאפשר למאיר. ראש העיר אמר שחסרים הרבה כיתות במזרח ירושלים, כמו שחסרים הרבה כיתות במערב ירושלים. גם במגזר החרדי חסרים המון כיתות.
אנחנו משתדלים, אנחנו בחמש שנים האחרונות בנינו 6 בתי ספר במזרח ירושלים, ובתי ספר גדולים עם 24 כיתות הם כל בית ספר. ועכשיו כמה בתי ספר יש? אנא, שרון, תאפשרי לו. אני לא אומר שלא חסר, אני לא אומר שאין פער, אבל אנחנו משתדלים ורוצים לצמצם את הפער, ואני מבקש להבדיל בין מה שנעשה בתחום הממשלה לבין מה שנעשה בתחום עיריית ירושלים. אין לי אחריות לגבי מדיניות הממשלה. יש לי אחריות לגבי מה שעיריית ירושלים עושה ותעשה, ואני מוכן גם לקחת אחריות. בניגוד, כאשר אני יושב עם מנהיגים במזרח ירושלים, ואני מבקש מהם לקחת אחריות, אחריות מינימלית, אני לא מוצא את זה. כי אתה יכול לבקש, אני רוצה לתת, אבל מישהו צריך לקחת אחריות שם, ואחריות לא מתבטאת בעיר בירה לשתי מדינות או שתי בירות לשתי עמים. אם אני רוצה לקחת אחריות על החיים שלי, תיקח אחריות. כאשר מבקשים מאיתנו להנהיג יום לימודים ארוך, ועשינו את זה השנה במזרח ירושלים, כדי שהתלמידים לא הסתובבו, והנהגנו יום לימודים ארוך עד שעה 6 בערב, לצערי הרב, מנהלי בתי הספר, מנהלי המנהלים הקהילתיים, לא זכו לשיתוף פעולה, לא מאיתנו, מהתושבים, שלא הסכימו עם הסיבות ששמורות איתם. אני רוצה גם להתייחס לנושא של דיור. אני כיושב ראש הוועדה מזה כחודשיים, אני חייב לומר לכם שכל שבוע, כל שבוע, אנחנו מאשרים תוכניות בנייה במזרח ירושלים. היום אני אישרתי 213 יחידות דיור בג'בל מוקבר. עכשיו, ברגע שהתוכניות תואמות את תוכנית המתאר, ברגע שההליך נעשה באופן חוקי, אין שום סיבה לא לאשר את זה. אנחנו בעד. יתרה מכך, ואמרתי את זה גם בגלי צהל, בשבוע שעבר כעסו למה מביאים את התוכניות שאושרו היום בג'בל מוקבר. ואני הסברתי, מצד אחד היו לנו טענות לתושבים במזרח ירושלים שבונים באופן לא חוקי. ובונים באופן לא חוקי. כמו במערב ירושלים. גם במערב ירושלים ישנם תושבים שבונים באופן לא חוקי. אבל אני חייב לומר שבתקופה האחרונה, בשנה האחרונה, תושבים הבינו שזה לא משתלם, זה לא כדאי. אני מפשט את ההליכים. הדבר הרבה יותר קל להוציא היתר היום. כדי לבנות מאשר לבנות באופן לא חוקי, לקבל צו הריסה, לקבל כנסות וגם להרוס בסופו של דבר. אז צריך להסתכל על התמונה בשלמותה. אנחנו רוצים מאוד לעזור לתושבי מזרח ירושלים. שוב אני אומר, ישנם פערים, צריך לצמצם אותם. צריך לעזור לנו כדי שנוכל לעזור לתושבים. ויש רצון, אז אני אומר לכם, הזכירו כאן את ראש העיר, כמדיניות של ראש העיר, כמה שיותר לצמצם את הפערים. כמה שיותר לתת מענה, ואני לא יודע אם הזמן יאפשר לי כדי להיכנס לפרטים, אבל אנחנו רוצים מאוד, ולא כקלישאה, לא כאיזה משהו למצוא חן בעיני מישהו, כדי שבאמת נוכל לחיות ביחד. תודה. יחס לנושא הזה של ההיתרים, הוועדה המקומית, זה אתה נודע לי, אישרה היום 200 בכמה יחידות דיור במוקבר, אבל תבינו, אוקיי, אוקיי, יש להבין את המהלכים, מה עובר, כמה שלבים עוברים מרגע ההמלצה לוועדה המחוזית להפקיד תוכנית עד לקבלת היתר.
מה שאני יכול לומר לכם על פי נתונים של העירייה זה שבתחום הזה של קבלת היתרים, אלו המספרים מ-2010 עד 2015, היתרים מ-43, מ-158 וכך הלאה עד 121, היתרים שניתנו, כלומר זה שלב הרבה יותר מתקדם מאשר האישור, אישור התוכניות. אלא מה, המספרים האלו גם כן מתאים לא מעט, משום שכולל גם כן היתרים לכל מיני מבנים או לכל מיני מתקנים שהם לא ממש ממש יחידות דיור. אם אנחנו מסתכלים על יחידות דיור, אז אלו המספרים שעיריית ירושלים מספקת. אמנם כתוב 143 היתרים, אבל בפועל היו 96 יחידות דיור שאושרו ב-2010, וב-2015 51 יחידות דיור בלבד. עכשיו אם אנחנו גם מסתכלים על ההריסות, טוב, 2015 שנה מאוד חריגה לעומת 2011, 10 הריסות שהעירייה ביצעה, זה לא כולל הריסות של משרד הפנים או של שירותי הביטחון או הריסות עצמיות כאלו אחרות. לכן אני הסתכלתי פה על המבט של יחזקאל לין, כן, אלו לא המספרים של אוצ'ה, גם לא המספרים שהנורווגים מפרסמים, אלו המספרים שעיריית ירושלים מפרסמת. אז ב-2011 10 הריסות בלבד, 8% מסך כל היחידות דיור. אבל השנה האחרונה הייתה קטסטרופלית. אושרו 51 יחידות דיור, אבל תקזזו 35 שנהרסו. סך הכל 68% מסך היחידות שאושרו, בסופו של דבר נהרסו בצורה כזו או אחרת. אבל עכשיו זה הרגע לתת את הבמה לדוקטור אמילי סילברמן, שהיא עומדת בראש הקליניקה לתכנון אורבני באוניברסיטה העברית. היא מרצה גם כן בתחום המשפטים וגם בתחום של אורבניזם באופן כללי. בדרך כלל אני מדברת בעברית, אבל הערב אדבר באנגלית. זה גם עוזר לי לאסוף את המחשבות שלי. מאיר, כשהזמנת אותי לדבר כאן, ככה אמרתי, אני לא בטוחה שיש לי בכלל מה לומר, ואני עדיין לא בטוחה שמה שיש לי לומר הוא חשוב בכלל, אבל אני בכל זאת אנסה. סקוט העביר את ההרצאה הזאת, בעצם הרצה בפני הסגל ההוראה של המחלקה לגיאוגרפיה, שזה כולל הרבה מהאנשים שמלמדים תכנון אורבני, ואני הקשבתי לזה, והקשבתי גם לתגובה שלך וגם לתגובה שלך, וזה גורם לי להטיל ספק במשימה הבסיסית שלי בחיי בשלב זה. זו נקודה מינורית, כן? אנחנו מדברים על סוגיות חשובות, אז מה זה חשוב? אבל אני בכל זאת אגזול מכם 5 דקות כדי לדבר על זה. אני מלמדת תכנון אורבני, מכיוון שלפני 15-20 שנה הבנתי שבמדינה ריכוזית כמו ישראל, שבה יש פוקוס חשוב על תכנון, התכנון זה נורא חשוב, זה קשור כמובן בכוח, ביחסי כוחות, לא צריך לחזור על זה כאן בירושלים, ואני חושב שהתפקיד שלך הוא התפקיד הכי בעל כוח במועצת העיר, וזה לא כך, דרך אגב, עם אנשים שעוסקים בתחום תכנון החינוך, תכנון מערך הבריאות, הם לא חושבים על שימושי קרקעות, אבל כאן הערב בירושלים זה ברור שהכוח של התכנון העירוני, ואני חשבתי, כדי לעשות, ליצור עולם טוב יותר, ערים טובות יותר, כך חשבתי לפני 15-20 שנה, ומה שאני מנסה לעשות, אני מנסה למצוא אנשים טובים שרוצים שיהיה עולם טוב יותר, שרוצים ליצור ערים טובות יותר, שמאמינים בצדק חברתי, שמאמינים בשוויון, בכיבוד האחר, להכניס אנשים כאלה לתחום של התכנון האורבני, כדי שנהיה טובים יותר, כדי שיהיו ערים טובות יותר, חיים טובים יותר לכולם. ואחרי ההרצאה שלך אתמול, אני מטילה ספק בכך. אני מציבה כאן שימן שאלה אחרי ההרצאה של סקוט אתמול, כי אני תוהה, ואני מלמדת כאן בירושלים, באוניברסיטה העברית, ו
כל שנה יש לנו 70 סטודנטים שמסיימים תארים מתקדמים, שבאים ללמוד תכנון אורבני בתארים מתקדמים, ואחר כך הרבה מהם עובדים בירושלים, ואני חושבת שזה נפלא, כי אני חושבת שזה המקום שהכי זקוק להם. ואני תוהה איזה סיכוי יש להם להשפיע כמתכננים אורבנים שעובדים בירושלים. אחד מהסטודנטים, הדוקטורנטים של חיים, כתב עכשיו מאמר נפלא. אתה מתכוון לדבר על זה? כי אז אני לא אדבר על זה. והוא מדבר על כמה אנשים שעובדים בארגונים אקטיביסטיים כמתכננים, והם מדברים על התסכול אז שלהם שהם עובדים מחוץ למערכת, כי כמובן שאחת האופציות אם אתה רוצה להשפיע זה לעבוד מבחוץ, אבל כאן זה מאוד קשה. אז מה קורה אם אתה מנסה לעבוד בתוך המערכת? מה קורה, מאיר, אם אתה מנסה ללכת עם הכיוון שלך, שאתה אומר אנחנו מנסים לתת יותר כיתות ושירותי בריאות טובים יותר ולהרחיב את הרחובות ואיסוף השפעה טוב יותר ויותר נעשים, ואתה נוקט בגישה, אולי לא שמעתי נכון, אבל אני חושבת ששמעתי ממך אומר את זה, כולנו שווים, כל התושבים הם עגלים, והעירייה היא הפרה, ואנחנו מנסים לגרום לכל העגלים הללו לינוק, וכולנו אותו הדבר. זה יכול לעבוד. אני חושבת שזה די ברור שדבר כזה לא יכול לעבוד. אנחנו לא יכולים להשלות את עצמנו ולהאמין שבאמת יש איזושהי נקודת מבט כזאת שכולנו אותו הדבר, ואז אדבר על מה צריך לעשות אם אתה לא כזה ונקודה. אתה הזכרת את זה, סקוט. ברגע שהחזון התכנוני בירושלים מבוסס על יעד דמוגרפי, אני הגעתי באיחור, אני לא יודעת אם דיברת על זה כאן, אבל שיהיה לך יעד דמוגרפי מסוים לאחוז מסוים של האוכלוסייה לעומת אחוז אחר של האוכלוסייה, זה משהו שאין דבר כזה באף מקום אחר בעולם בתחום הזה של תכנון עירוני. אנחנו רוצים כמות מסוימת של שחורים וכמות מסוימת של לבנים, כמות מסוימת של הודים, כמות מסוימת של יהודים. לגבי מהגרים, כן מדברים על זה כיום, אבל שם כן רואים אולי את הסוגיה הזאת עולה, אבל בדרך כלל זה פשוט לא חלק מהדיאלוג. וכמו כן, עוד משהו שהוא לא חלק מהדיאלוג, זה ההתעקשות המוזרה הזאת שיש בירושלים, אבל גם במקומות אחרים בירושלים, של משהו אחד שתואם הכל, סט אחד של רגולציה. הכבישים צריכים להיות ברוחב כזה, הגודל של החצר, שבתי ספר עד לפני כמה שנים, כל החצר היו צריכות להיות באותה גודל עם גדר באותו גובה, בין אם אתה בתל אביב שאין שם הרבה מרחב, או אם אתה בקיבוץ, או אם אתה ביישוב אחר. למה? סליחה, הגודל או הרוחב של הכבישים כדי שהאוטובוסים יוכלו לנסוע, מי צריך להיות הבעלים על הקרקע שעל הקרקע הזאת בנויים בנייני ציבור? אנחנו כל הזמן שמרנו על איזשהו דפוס אחיד, שהכל צריך להיות אותו דבר בכל מקום, אבל אין בזה בעצם היגיון. וזה משהו שכן משתנה לאט לאט, ויש זה לגבי התשובה שנתתי לגבי הגודל של הגדר והחצר של בית הספר. מה שמשרד החינוך מבין היום, שאם בית הספר קרוב לשטח ציבורי אפשר להגדיל את השטח, ואם יש גדר לא צריך שומר, ויש מקומות שכן צריך שומר גם אם יש גדר, לאט לאט מתחילים גם להכניס למערכת יוצאים מן הכלל. אבל זה לא צריך להיות ככה באמצעות יוצאים מן הכלל, זה צריך להיות משהו שבא מתוך הבנה, מתוך בחירה, זה צריך לבוא מתוך סט אחר של רגולציה, של תקנות,
שחל בשטחים הפלסטינים, משהו שמקבל מה שקורה, שמכבד מה שקורה, אי אפשר שיהיה לנו כבישים ברוחב כזה, כדי שאוטובוסים ברוחב מסוים יוכלו לנסוע להם, ועם מה שיש לנו היום, ולשם אני עכשיו מכוונת, זה רגולציה, תקנות סטנדרטיות עם תוצאות דיפרנציאליות שונות, אותן תקנות ככל הנראה במזרח העיר ובמערב העיר, אבל אין ספק שהתוצאות הן מאוד שונות. להגיד אתה לא יכול לבחור ללא היתר בנייה, צריך שרוחב הכבישים יהיה רוחב מסוים, לכאורה החוקים הם אותו דבר, אבל אין ספק שהתוצאות הן מאוד שונות. מה אם במקום שתהיינה אותן תקנות אבל עם תוצאות שונות, אולי נלך על אותן תוצאות? אנחנו רוצים לקבוע מה התוצאה, מה היעד הרצוי, כולם צריכים שתהיה כזאת רמת בטיחות, כזאת רמה של גישה לכיתות, והתפקיד שלנו הוא לחופף את הכללים, לא כי אנחנו כל כך אוהבים לחופף כללים, אלא כי אנחנו מסורים להשגת אותן תוצאות, ואם חייבים לחופף את הכללים ולמצוא דרך אחרת כדי להשיג את אותה תוצאה, זה מה שנעשה. אז זה הסיום הנאיבי שלי כאן. האם יש מקום למתכנן שרוצה לעבוד בתוך המערכת בירושלים כדי שיוכל לפעול למען יתר שוויון, שוויון גדול יותר, וזה משהו מאוד חשוב, ואחזור לזה ואז אסיים, למרות שזה היה יכול להיות סיום מושלם. האם יש מקום למתכנן כזה ש... אבל אני כן אחזור לזה, כי אני רוצה לחזור להרצאה שלך אתמול, סקוט, בסמינר שלנו המחלקתי, מישהו אמר, התפקיד של מתכנן הוא לשרת את הפוליטיקאים, המתכננים הינם טכנוקרטים, והם צריכים לעשות, הם צריכים בעצם לפעול בהתאם למטרות של המנהיגים שנבחרו באופן דמוקרטי. זו נקודה מעניינת. לרופאים יש קוד אתי שמונע מהם להזיק. ישנם גופים תכנונים מסוימים במקומות שונים בעולם, לרבות ארצות הברית, שיש להם קוד אתי למתכנן, והקוד האתי הזה עוזר למתכננים להחליט מה הם יכולים לעשות או מה הם לא יכולים, או מה מותר או אסור להם לעשות. זה יכול להיות נפלא להשוות את הקוד האתי שלהם בארצות הברית לקוד האתי שלנו כאן בארץ, אבל אני לא אגזול מכם עוד זמן עם השאלות האקזיסטנציאליות השונות שלי, אבל אני רוצה לסיים עם המחשבה הזאת. יש מקום למתכנן בישראל שאומר, אני לא מתכוון רק לשרת את המטרות באופן עיוור. אני יודע איך חברה טובה יותר, שוויונית יותר נראית, כיצד אני אפעל למען תוצאות סטנדרטיות באמצעות חוקים דיפרנציאליים. תודה. מאיר צריך לעזוב אותנו באותו רגע, ביקשתי ממנו להגיב, לומר שתי מילים לגבי מה ש... טוב, קודם כל לגבי מתכננים בכלל, אנחנו מחפשים המון מתכננים לטובת העניין בעיר ירושלים, יש לנו המון עבודה, כך אם יש מתכננים שאין להם עבודה, את יכולה לשלוח אותם אליי, אני אשמח לקלוט אותם. אני באופן אישי אוהב אנשים עם ראש פתוח, ואנחנו לא מכתיבים לאף אחד איך לתכנן או איך לחשוב. אנחנו נותנים לכל אחד את היצירתיות שלו ולעשות מה שהוא חושב. וחבל שאת אומרת דברים שאת לא יודעת אותם אפילו. חבל. טוב, אנחנו אולי היינו מצפים לתשובה יותר מפורטת, אבל קיבלנו תשובה.
חיים יעקבי, ידיד ותיק שלנו, עומד בראש הפקולטה למדיניות ומחלקה לפוליטיקה וממשל באוניברסיטת באר שבע, מבן גוריון בבאר שבע, מהמייסדים וההוגים של ארגון במקום. זה פחות בזה לא טעיתי. אני מצטער שמאיר תורג'מן הלך, כי אני חושב שהדברים שהוא אמר היו הדגמה מצוינת להרבה מאוד מהטיעונים שאני אעלה כאן היום. אני חושב ש... וגם בהתייחס לדברים שנאמרו על ידי עומר ועל ידי אמילי ועל ידי סקוט, אני חושב שנעדרת או נעדר מהדיון שלנו כאן מושג אחד מאוד מאוד מרכזי, שדרכו אפשר להבין גם חלק גדול מהספקות שאמילי העלתה לגבי תפקידו של המתכנן בירושלים, וגם אני חושב מהניתוח המאוד מאוד מדויק שאני מזדהה איתו לחלוטין של סקוט בולנס, וגם ההרהורים של עומר ביחס לחיי היום יום בעיר, וזה דבר מאוד מאוד בסיסי שמבחינה פוליטית אנחנו צריכים להבין את המשטר העירוני בירושלים כמשטר קולוניאלי. וואנס אנחנו מבינים שזה המשטר, אנחנו גם יכולים להבין איך נגזרת או איך נגזרות החלטות תכנוניות, גם ברמה האסטרטגית הרחבה ובטח ובטח ברמה המפורטת. אני חושב שלתכנון ולאדריכלות בירושלים יש תפקיד מכריע בקולוניזציה של העיר מאז 67. כפי שאמר חתן פרס ישראל, פרופסור, וואו, יש לי בלאק-אוט, סליחה, שכחתי את שמו, שזה די נורא, כיבוש הוא לא, התהליך הצבאי הוא נקודה אחת, ההמשך הוא כבר תכנון. ואני חושב שתכנון ביותו משוקע במנגנוני הכוח, ומנגנוני הכוח הם לא רק ראש העיר או ראש הממשלה, אלא הם גם ועדות התכנון, המחלקות התכנון ברשויות המקומיות, ולכן עוצמת הכוח של המדינה והעיר הן שעומדות בבסיס ייצור הגטו הפלסטיני בירושלים, והייצור של הגטו הפלסטיני בירושלים הוא בעצם ביטוי מרחבי לאינטרס הריבוני, הפוליטי, תוך העמדת פנים מקצועית, ניטרלית, וכמובן שזו היא רק העמדת פנים, מכיוון שתכנון במהותו הוא קשור ביחסי כוח, הוא ביטוי ליחסי כוח, והוא המכשיר שדרכו אנחנו מממשים את יחסי הכוח האלה במרחב. אני חושב שבחזרה לחלק מהדברים של סקוט בולנס, צריך להבין שיש שלושה שלבים, שעל השניים הראשונים אני אעבור ביעף, ובשלישי אני אתמקד, שקשורים בקולוניזציה של מזרח ירושלים. השלב הראשון, והוא השלב של אחרי 67, שבו המערכת המשפטית והמערכת המדינית מגבים את הפקעת הקרקעות ואת סיפוח הקרקעות המסיבי, והייצור של ירושלים החדשה של אחרי 67 בגבולותיה המוניציפליים החדשים. אני לא אכנס למספרים כרגע. השלב השני, שהוא סמוך לשלב הזה, הוא הבולמיה התכנונית של שכונות הלוויין בירושלים, הקולוניזציה האינטנסיבית של מזרח ירושלים, ובעצם הפרויקט הדמוגרפי של יהוד ירושלים, שאני חייב להגיד, either we like it or not, הוא פרויקט מאוד מאוד מוצלח. הקולוניזציה של מזרח ירושלים היא כל כך מוצלחת, ש... רוב האנשים שחיים מעבר לקו הירוק בירושלים לא מודעים בכלל לעובדה שהם בעצם מתנחלים. אני לא, זו לא עמדה שיפוטית, אני חושב שזה תיאור של המצב. והתיאור הזה של המצב מביא אותנו לנקודה השלישית שבה אנחנו נמצאים היום. שאני חושב שהיא החמורה ביותר, מכיוון שאם בשני השלבים הראשונים הופקעו קרקעות, הודרה או... הוצאה אל מחוץ לעיר האוכלוסייה הפלסטינית ונשארו מי שנשארו בתוכה, השלב השלישי הוא השלב שאנחנו נמצאים בו היום, ואני חושב שלא הרבה אנשים מזהים אותו כמהלך אסטרטגי אלא כמערכת של אנקדוטות תכנוניות, והוא השלב של כניסה
אל תוך הגטאות הפלסטיניות במזרח ירושלים, בנייה של התנחלויות או מבני ציבור בתוך השכונות האלה, והתקווה הלא כמוסה שהאוכלוסייה הפלסטינית תיעלם גם מתוך ליבת העיר, מתוך המרקם של ירושלים המאוחדת או הדו-לאומית גופה. אני רוצה להדגים את זה בשתי דוגמאות שאני מאוד מאוד אוהב ומעורב בהן כאקטיביסט. הדוגמה הראשונה היא האישור של הוועדה המקומית לתכנון ובנייה, להפקיד את התוכנית להקמת ישיבת אור שמח בשייח ג'ראח, השכונה הפלסטינית שייח ג'ראח במזרח העיר. התוכנית, שאני לא מפאת כבודם של האדריכלים, אני לא אגיד מה אני חושב עליה מבחינה אדריכלית, התוכנית כוללת 9 קומות מעל הקרקע להקמת ישיבה שתכלול בית מדרש ופנימיה לתלמידי ישיבה בשייח ג'ראח. חשוב להדגיש שהתוכנית אושרה להפקדה, וזה דבר שחשוב להדגיש, למרות שגורמים מקצועיים בתחום מדיניות התכנון של עיריית ירושלים קבעו כי השטח איננו מתאים לישיבה וכי יש ליעדו למוסד תרבות וחברה שישרת את תושבי השכונה הפלסטינים. אז זאת דוגמה אחת שאני חושב שהיא פחות מוכרת. הדוגמה השנייה שהייתה בחדשות בשבוע שעבר ואני מאוד מחבב אותה, היא כמובן הפרויקט המופרך והזוי שנקרא מתחם קדם, שמדובר בעצם במרכז מבקרים עצום מימדים שתוכנן עשרות אלפי מטרים רבועים, שרוכן מעל שרידים ארכיאולוגיים ונמצא כ-20 מטר מחומת העיר העתיקה. מתחם קדם, שהוא בעצם סוג של התנחלות, אני אקרא לו, בכפר סילואן, בשכונה סילואן, מפר באופן בוטה עקרונות וכללים תכנוניים שמימושם כמובן יביא לפגיעה קשה ובלתי הפיכה במראה העיר העתיקה, במורשת האדריכלית של ירושלים, ומה שחשוב, אף יגזול מרחב נוסף מתושבי סילואן. הפעולות התכנוניות האלו, הן, אני רוצה להגדיר אותן, לא זוכר מי דיבר פה על אלימות, נדמה לי שאומר, זו בעצם אלימות אדמיניסטרטיבית, תכנונית ביחס לאוכלוסייה הפלסטינית בעיר, שמנושלת במילא מאז 67 מאדמותיה, ואני חושב שהחדשות האחרונות, הרעות ששמענו, שבהתערבות של נציגת משרד המשפטים, הדיון בעצם בפרויקט הבעייתי הזה תחזור לשולחן, רק מידע על האופן שבו הפוליטיקה בוחשת היטב במערכות התכנון בירושלים, כך שההצטלה הניטרלית המקצועית שמאיר תורג'מן ניסה להציג פה כמובן מופרכת לחלוטין כבר בדוגמה הזו. ואגב, זה אחד הפרויקטים שראש עיריית ירושלים מנסה לדחוף מאוד מאוד חזק, ולהתנגדויות הוא כמובן הגיע וביקש לפתוח בחשיבות התיירות בירושלים, ולמה הבניין הזה, זה מה שיציל את התיירות בירושלים. יכול להיות שאם הוא היה חושב שמה שיציל את התיירות בירושלים זה שזאת תהיה עיר ללא אלימות, אז היו באים יותר תיירים. עכשיו, אני חושב שמה שהדבר הזה, הסיפור של סילואן והסיפור של שייח ג'ראח, מעלים את התופעה המרכזית שאני רוצה להצביע עליה, והיא הפרטה של הריבונות הישראלית בירושלים, ריבונות שמושתתת על עקרונות קולוניאליים, ואת היכולת לפעול באלימות, וההפרטה הזאת, או בעצם העברת הכוח לעמותות וארגונים רדיקליים ביותר מבחינה פוליטית, כמו אלעד או עטרת כהנים, שבעצם הפכו להיות המתכננות של מזרח ירושלים. המעורבות העמוקה והרחבה שלהן בפרויקטים תכנוניים במזרח ירושלים, בגיבוי מוסדי, הם בעצם העתיד של העשור הקרוב בירושלים, אלא אם כן זה ייפסק מאיזושהי סיבה. ולכן גם את ההסלמה הפוליטית, את האלימות שאנחנו חווים בשנים האחרונות, אי אפשר לראות כאיזשהו תהליך אבולוציוני. וכאן אני חולק על הרבה מאוד מהחוקרים בעניין של ההשוואה בין ירושלים לערים אחרות, למרות שיש הרבה דמיון תמיד, אבל שהסיטואציה הקולוניאלית שבה נמצאת ירושלים היא בשלב שבו אנחנו צריכים להבין, המאבק הוא לא רק לאומי, אלא אנחנו מדברים פה בעצם על שאלות שקשורות בהעברת משאבים, בשליטה צבאית, בכוח וכו' וכו'.
ולכן ההסלמה הזו היא לא אבולוציונית, אלא היא חלק מהאסטרטגיה ומדיניות מסוכנת לכל תושבי העיר. דרך האסטרטגיה הזו, דרך הגברת האלימות, דרך ההפיכה של הפלסטינים במזרח ירושלים לעבריינים, שהרי הם בונים באופן בלתי חוקי, יש גם דה-הומניזציה, ויש כמובן גם קרימינליזציה של האוכלוסייה הפלסטינית בעיר, שמאפשרת להגיד עליהם הכל, לדבר עליהם כאל ילידים שרק אם יתנהגו יפה, אולי הם גם יקבלו עוד גן ילדים או עוד בית ספר. אפשר לדבר עליהם ככאלה ששורפים בתי ספר, במנותק לחלוטין מהקונטקסט הפוליטי שבו האוכלוסייה הפלסטינית בעיר חיה. אני חושב שעל הפרדוקס שבסיטואציה המאוד שחורה שאני מתאר כאן, תיאר אותה מאוד מאוד יפה סקוט בולנס, מכיוון שמרחב עירוני, בטח מטרופוליני ובקנה מידה כמו של ירושלים, הוא לא יכול להיות תחת שליטה כל הזמן. גם מרחבים עירוניים במשטרים קולוניאליים אחרים בעולם עברו מהפכה או עברו תהפוכה, בעיקר בזכות האופן שבו תושבים נלחמו על חיי היומיום שלהם, כפי שעומר יוסף ציין. אבל אני חושב שהפרדוקס המרכזי שאנחנו עדים לו בשנים האחרונות, הוא האי הצלחה או המגבלה של הכוח הישראלי במזרח ירושלים. הדבר הזה בא לידי ביטוי בפאטרן של השתתפות בחיי המסחר בעיר. אני לא חושב שמדובר פה בהשתתפות פוליטית במובן הרחב והפילוסופי של העיר שהיינו רוצים לראות, אבל הנוכחות הפלסטינית בעיר הולכת וגדלה. אנחנו רואים את זה בשוק העבודה. סטודנט אחר בהנחייתי, מריק שטרן, עובד על העניין הזה ומראה איך חלקם של הפלסטינים בשוק העבודה הירושלמי הולך וצובר תאוצה. אבל אני חושב שהדבר הנוסף שאפשר לדבר עליו הוא הגירה של פלסטינים, גם ירושלמים, לאותן שכונות לוויין, אותן התנחלויות במזרח ירושלים. מבחינתי זה כמובן מעיד על נורמליות של עיר, יש כאלה שבואו ויגידו שזה מסכן את פרויקט הייעוד של העיר, אבל אני חושב שאנחנו צריכים להיות ערים לזה שהפרויקט הישראלי במזרח ירושלים הוא לא הרמטי כפי שמספרים לנו. מי שמכיר את הדינמיקה, אני לא עושה אידיאליזציה של זה, אני לא חושב שאלה תהליכים שאנשים לא מסכנים את חייהם, את רכושם, את עצמם, אבל אני חושב שהדבר הזה הוא דבר שאנחנו צריכים לשים לו לב, ויכול להיות שזו בעצם התקווה, אני רוצה לסיים באיזושהי תקווה, לאופן שבו ירושלים תהפוך להיות לעיר דו-לאומית, כפי שאני חושב שהיא בפועל. אני רק חושב שהמסגרת שחסרה לנו היא המסגרת המוסרית שבה עיר דו-לאומית אמורה לפעול. תודה. אנחנו נאפשר עכשיו לקהל לשאול כמה שאלות, זה יהיה קצר מפאת הזמן, אבל לא נוכל בלי לשמוע או הערות קצרות או שאלות לפאנל. אז אם יש כאלה, כן, אנחנו נדאג שזה יגיע, אבל בקטע של תורג'מן, אם יש משהו שאני יכול להעיר, זאת העובדה שהוא מאמין באמונה שלמה ומה שהוא אמר. כלומר, הוא לא מבין מה עוברים התושבים במזרח ירושלים, הוא משוכנע שהוא בסדר ושהתושבים כמו עומר ואחרים הם כפויי טובה, במקום להגיד וואלה איזה יופי שאני חי תחת שלטון ישראל, אז עוד הם באים בטענות. כלומר, אנחנו מתעסקים פה עם אנשים שלא מכירים את המציאות, כי הוא, זה נכון מה שהוא אומר, גם הוא, גם ברקת, כל הזמן בקשר עם תושבים בעיר. סמי, עורך דין סמי הרשיד, מומחה גדול בענייני תכנון. תודה מאיר, תודה לכל הדוברים על הדברים שאמרתם. זה בסדר לדבר בעברית או... כן, אוקיי, אז יש לי כמה שאלות.
שאלה ראשונה אליך מאיר בתור מי שמוביל את הקבוצת מחקר שאולי גם עכשיו אני אתוודא למה אני לא מגיע בשנה האחרונה לקבוצה הזו. הרי אין מחלוקת, אני גם מפאת כבודו לא אתווכח ולא שאל שאלות למר מאיר תורג'מן, אבל אני חושב שכולם מסכימים שאין תכנון ראוי במזרח ירושלים. אין תכנון ראוי, בוא נגיד, בשכונות הפלסטיניות שנותרו במזרח ירושלים אחרי כל מה שעשינו מאז 67 עד היום. גם הממסד מסכים, גם אנחנו מסכימים. והשאלה שלי אליך, למה אנחנו מתעקשים כן לעשות תכנון ראוי במזרח ירושלים, בהינתן, כמו שעומר אמר, המגבלות הקיימות היום, אי אפשר לעשות תכנון במזרח ירושלים, גם אם אנחנו רוצים. גם אם אנחנו רוצים לעשות תכנון ראוי לשכונות, מה שנותר מהשכונות הפלסטיניות במזרח ירושלים, אי אפשר להביא לידי אישור תוכניות שיעמדו בסטנדרטים שאמילי וחיים יאהבו, ומתכנני הערים יגידו, זו תוכנית ראויה, שכך אפשר לפתח שכונה ואנשים יכולים לחיות. אז למה אנחנו מתעקשים שכן לעשות תוכניות במצב הנתון, כאשר אנחנו לא צריכים להתעלם שאנחנו במצב של כיבוש? ודבר שני, ואני חושב שכל הזמן לא עלה פה לצערי בשולחן, אנחנו מדברים על גבולות של ירושלים הישראלית המזרחית, שזה 28 כפרים שאנחנו סיפחנו אותם וקראנו להם ירושלים. זה לא ירושלים הפלסטינית, ודאי אם נשאל, היה ניסיון, בטח חברים שלכם שניסו לתכנן בשכונות, אף אחד עד היום לא הצליח לרתום את התושבים לאיזושהי תוכנית שהתושבים יסכימו לה, גם שתבוא מתוך התושבים ורואה למשל בג'בל מקבר כחלק מהמרקם העירוני של ירושלים האורבנית וכולי. אז זו השאלה הראשונה. שאלה השנייה אליך סקוט, וזה בהמשך לשאלה שהפניתי למאיר, למה אתה מתייחס למזרח ירושלים כמרקם הומוגני? כאשר אנחנו מדברים לא על מרקם הומוגני, לפחות זה 28 כפרים ועוד איזה 6,000 קילומטר שהם ירושלים המזרחית, שעכשיו אנחנו חוזרים אליה. ולכן למה לא נשאל את השאלה בכל מה שהצגת, אם היינו שואלים כל מקבץ של שכונות או כפר וחולה בירושלים כיצד הם היו רואים את עצמם, האם אנחנו בכלל היינו רואים אותם כחלק מירושלים, אם כן או לא. והשאלה השלישית אליך חיים, לאור הדברים המאלפים שאמרת אותם, ובעניין הזה ירושלים הקולוניאליסטית וכולי, ומתקשרים גם לספר שסקוט אמר בדבר שלו, למה אתה רואה בגבולות ירושלים כפי שנקבעו ב-28 ביוני 1967 כסוף המפעל הקולוניאלי הישראלי? הרי לא מזמן שמענו גם את ראש הממשלה וגם את ראש עיריית ירושלים שאומרים בקלות אנחנו מוותרים על חלקים מהשכונות שבמזרח ירושלים. אז חלק מהמפעל הקולוניאלי הישראלי, אם באמת יש כזה מפעל וזו התיאוריה שלך וזה מה שאתה מציג, צריכה לקחת בחשבון שהמפעל הקולוניאלי הישראלי עוד לא סיים את עיצוב הגבולות הסופיים של ירושלים המזרחית או ירושלים המאוחדת, כי אם נחזור למקורות, רצינו מקסימום שטח, מינימום תושבים, הפקענו את מה שרצינו, עכשיו נותרנו עם שכונות, בשביל מה אנחנו צריכים את תושבי ג'בל מוקבר? את הקרקע שלהם לקחנו, בנינו שתי התנחלויות, בשביל מה אנחנו צריכים את כפר עקב? את הקרקע שלהם לקחנו, בנינו שלוש שכונות. אז צריך לקחת בחשבון שהמפעל הקולוניאלי הישראלי עוד לא אמר את המילה הסופית לגבי איפה יהיו הגבולות של העיר. וזה עניין שעדיין צריך לקחת אותו בחשבון. בהחלט. כן. תודה רבה. כמובן יש לי עוד מלא מלא שאלות, אני אשמח שאלות. אמנם לא נשאלתי לגבי הנושא של הגבולות, אבל אני... יהודית. תרגום למיקרופון. אני רק רוצה לחדד עוד נקודה אחת מהדברים של סמי, וזה שהמאבק הוא לא רק מאבק על הטריטוריה, הוא מאבק גם על מי יש לו זכות
לגור בעיר הזו ומי ירושלמי, ובעצם השלב אולי הרביעי של הקולוניזציה הוא שהוא שלב שהוא כבר מתבצע, הוא שלב בשלבים, הוא באמת המימוש הזה של לקחנו את האדמה והשלחנו את האנשים החוצה, וזה תהליך מתמשך של טרנספר שקט ושקט פחות של תושבים מהעיר, ולכן גם כל הדיבור על שכונות פלסטיניות ולהפריד שכונות פלסטיניות ולחבר אותם לכאן ולחבר אותם לשם, הוא בעצם אותו מאבק דמוגרפי מתמשך ונישול של תושבים מהזכות להיות חלק מהעיר, ובעצם פירוק וריסוק של המרחב הפלסטיני. כן, אני רוצה לציין בנוגע לנושא הזה של גבולות ירושלים שעוד לא נקבעו ועוד ידה של העירייה פתוחה ונדון, שבאופן מפתיע לפני כשבועיים ראיתי בפעם הראשונה בעיריית ירושלים, בפעם הראשונה, מפה של הרחבת גבולות העיר מערבה, מפה שמגיעה כמעט עד בית שמש, כוללת את מבשרת ורוב המושבים של מטה יהודה, וזאת מפה שהיא חלק מתוכנית מגירה להתמודדות עם הבעיה הדמוגרפית של ירושלים. המפה כבר קיימת, סורטטה, לא נעים לי, אבל אני אומר את זה כאן, היא כרגע בידיו של ניר חסון. אבל יש אנשים שעובדים על הסוגיה הזאת, ואכן גבולות ירושלים לא גמורים. ודרך אגב, לפני שבוע, ניר ברקת, בתוכנית של ה-BBC, Art Talk, בחמישי לחודש הזה, הוא פתאום נפלט לו בצורה מאוד פרוידיאנית שהעיר הזאת, שירושלים בתוך גבולות הגדר היא בלתי ניתנת לחלוקה. ואז הוא נשאל, אבל מה לגבי כל השכונות שהן מעבר לגדר? ואז הוא גמגם, פלט משהו, כלומר מבחינתו זה עובדה קיימת שכל מה שנמצא מעבר לגדר הוא כבר לא חלק מירושלים. את זה אנחנו גם שמענו מנתניהו, כאשר גם הוא פלט משהו בנוסח של לא ייתכן שהם מקבלים שירותים אבל לא עומדים בחובות או משהו בנוסח הזה, אתם זוכרים? כן, אני חושב שמה שהוא התכוון להגיד זה שאת כל מה שמעבר לגדר אנחנו צריכים להיפטר ממנו כמה שיותר מהר, כי בהחלט הבעיה הדמוגרפית מעיקה מאוד על העירייה, הם יודעים שאת השעון הדמוגרפי לא ניתן לעצור. ולגבי השאלה למה בכל זאת אנחנו מתעכבים, משהו שלמדתי כשהייתי בעירייה, כשישבתי שם, שנוכחתי לדעת שבמקומות יש החלטה מטעם ראש העיר, במקומות שבהם יש תכנון אין הריסות, מקפיאים הריסות, בהנחה שאם מתי שהוא התכנון יסתיים אז יינתן אפשרות לתושבים לקבל היתרי בנייה, כך שכאסטרטגיה לעצירת הריסות מבנים בשכונות הללו תכנון הוא הדבר הנכון, הוא הדבר הפשוט, הקל ביותר, גם אם אני יודע שהתהליך הזה יימשך עד אין קץ. והראיה, סוואחרה, שאושר אחרי 7 שנים, אבל גם זה, מה שאושר זה גם לא התוכנית כמו שצריך, אלא איזשהו שלד כזה או אחר, אבל הספיק מספיק כדי לעכב שם הריסות. ניתן לחיים לענות וסקוט יסגור את הערב?
אני באמת התייחסתי באמת למזרח ירושלים כאל יחידה הומוגנית, נכון. אני לפעמים באמת עושה את ההבחנה הזאת. בדרך כלל באמת אנחנו מכלילים מאוד. יש כאן כמובן 28 כפרים, נכון. יש כאן אוכלוסייה מאוד מגוונת. יש כמובן שייח' ג'ראח, ואדי ג'וז, ויש הבדל גדול בין אותם אזורים מרכזיים לבין הכפרים. אילו הפלסטינים יוכלו לתכנן זאת בעצמם לפי החזון שלהם, האם זה היה חלק מירושלים? מן הסתם כן. אבל מן הסתם היו שמים באמת דגש על באמת על הגישה הצפונית והדרומית שבאמת נחסמה על ידי גדר ההפרדה. אז אם באמת צריך לקחת בחשבון גם מבחינה פלסטינית ירושלים מבחינתם שוב מהאזור המרכזי של ירושלים עם באמת חיבור וניידות מאוד טובה לבית לחם ולרמלה, זה חלק מן החזון מן הסתם, אבל אנחנו לא שומעים על כך מהמנהיגות הפלסטינית. בדרך כלל הם שותקים כאשר מדובר בחזון על ירושלים. הם רוצים דווקא לפתור את הנושא הפוליטי תחילה, ואז הם יתחילו לדבר על פרטים בשטח. שוב, קל לי לומר, כמובן, לדעתי הם צריכים לעשות את שני הדברים. הם צריכים, כמובן, הם צריכים באמת ליצור חזון לירושלים הפלסטינית כחלק מהקמפיין שלהם לשלום. חיים, בבקשה. אוקיי, אני, סמי ויודית, אני מסכים חלוטין עם ההערות שלכם. אני חושב שקודם כל עניין הגבולות הוא מאוד מאוד דינמי, והוא ביחס למשתנה הדמוגרפי. אני חושב שהדברים האלה מאוד מאוד ברורים. אבל סמי, אני רוצה להערה הראשונה שלך להגיד משהו על תכנון בירושלים, שהוא יהיה מאוד מאוד אישי, מאוד לא אקדמי, אבל שקצת נובע מההתנסות שלי, נגיד, אני לא רוצה להישמע קשי, ב-15 שנים האחרונות. אני חושב שמבחינה, אני מאוד מאוד מסכים עם מאיר, שהסיבה היחידה לתכנן במזרח ירושלים זה למנוע הריסת בתים. אני לא רואה שום סיבה אחרת לתכנן, אני לא בטוח שזה טוב בכלל לשכונות הפלסטיניות תכנון ישראלי באשר הוא, נקודה. עדיף לחיות בלי תוכניות או עם תוכניות משנות ה-80 שכבר כולם גם בעירייה יודעים שהן לא רלוונטיות, מאשר לנסות ולייצר תוכניות אחרות, כי התוכניות האלה תמיד, אבל תמיד ברגע שהן יגיעו, גם אם זה תוכניות שהן בוטום אפ וכו וכו, אני הייתי מעורב בתוכנית של עיסאוויה מאוד, אני חושב שבסוף, ברגע שזה מגיע למבחן המציאות מול הרשויות, הקו הכחול, השטחים הירוקים, פתאום כל הצבעים, פתאום משתמשים הרבה בכחול וירוק. אז אני, ואני אומר את זה בצער רב, אני לא חושב שיש אפשרות לתכנן מזרח ירושלים תחת התנאים הפוליטיים שאנחנו חיים בהם היום. זה עוזר, אני חושבת שאני תוהה עדיין. חיים, למדתי הרבה מאוד מההרצאה שלך, ואם אתה מניח, או אם לפחות האנליזה, הנתיח הוא, יש כאן מצב קולוניאלי, ואני מתכנתת, ואני לא יכולה לתכנן במזרח ירושלים, כי זה לא בסדר, אלא אם כן אני יודע ממש את כל הפרטים של התכנון, ואלא אם כן אני יודעת שהפרטים שם אך ורק באמת להקפיא את ההריסה, אז מה אני אעשה באמת כמתכנן מקצועי, שבאמת רוצה לשפר את המצב? מה אני אעשה? אני אעזוב. ואני לא בטוחה שזה המסר שאתה רוצה להעביר. אני יודעת שזה מה שאני עשיתי במשך כל הקריירה. אני לא התקרבתי לירושלים, ולכן אני יודעת על מה אני מדברת. שוב, ואני לא מדברת על אמיר תורג'מן, אני מדברת על הטענה הדמוגרפית. זה מורכב מדי, ואני לא יכולה לתאר שזו התשובה הנכונה. אז זהו, אין מה לעשות. אין, אי אפשר כבר לשנות שום דבר. אולי לפני כמה שנים, אני חשבתי בדיוק כפי שאת חושבת עכשיו, אבל אני מדבר שוב מניסיוני האישי, ושוב, אני לא מדבר עכשיו על איזה תכנון קיצוני, אבל מה שכן די ברור שבתכנון רדיקלי או קיצוני, המנגנון שיכול לעזור לחולל שינוי זה פוליטיקה. לא תכנון, לפחות במובן או במימד הטכני שלו. אוקיי, תודה. עומר, המילה האחרונה שלך. אוקיי, אז אני אעשה זאת בקצרה. אני חושב שכולנו מסכימים
אני חושב שכולנו מסכימים על ההגבלה הקולוניאלית של השלטון הישראלי. אני לא צריך להדגיש זאת. הבעיה היא שאנשים שלנו, אנחנו בירושלים, התחלנו לאבד אמון בתהליכים האזרחיים, הרשמיים. אני גם מתכנן, אני אגב, אני אחד מהמייסדים של ה-IPCC, ואני אדם אידיאלי, כמו חברה, רצינו לתכנן מחדש את כל האזורים האלה, אנחנו כבר תקועים במשך 5-6 שנים, אנחנו לא מסוגלים לשנות, לתכנן מחדש אזורים מסוימים כדי לשפר את המצב, לתת אישורים לאותם בעניינים ללא אישור, אבל אנחנו תקועים. יש למשל רחוב שלא יכול להיות ברוחב של 6 מטר, זה לפי הכללים, אז מה? המתכננים יאמרו שצריך להרוס את הבתים מסביב, מכיוון שזה לא תואם לכללים. אי אפשר לעשות כך, זה מאוד מגביל אותנו בתור המתכננים, וזה גם לא מחבר אותנו לתושבים ולשכנע אותם, לשתף פעולה ולעבוד עם המערכת. לכן הגעתי, ואני אהבתי את המסקנה שלך, אני גם הגעתי למסקנה הזאת, אבל אתה סיכמת זאת בצורה יפה. אנחנו צריכים באמת להגדיר כללים מיוחדים עבור אזור מסוים, למשל למזרח ירושלים, עם כללים שונים, אבל מסקנה זהה. אם לא נעשה זאת, זה לא יפעל. אנחנו כל הזמן משלמים מס שפתיים, ואז יגידו לנו, הנה, אנחנו שולחים להם מפקחים, ואז הם ירצחו את המפקחים שלנו, הם מלכלכים, הם זורקים אשפה. מה זאת אומרת, הרי? אבל זה לא נכון, זה לא נכון. זה כל מיני דימויים שאינם מדויקים. כן ולומר, אני רק רוצה להדגיש משהו, שבאמת לפלסטינים צריך שיהיה להם חזון למזרח ירושלים, גם על פי, שוב, אוסלו, הם לא אמורים באמת שיהיה להם חזון רשמי, אבל עלינו לפתח בכל זאת איזה מין חזון צללים, אפשר לקרוא לו כך. ויש לי איזו תקווה אידיאליטית, שאפילו עם אנשינו, באופן בלתי רשמי, אפילו כדאי להם אולי להתכנן, אפילו בלי אישורים ורישיונות, ובכל זאת לציית לכללים הבסיסיים, הרי אנחנו רוצים משהו בשביל העתיד שלנו, אז כדאי לקחת את זה בחשבון. תודה רבה. Thank you so much.